ערב טוב. כשאתה מדבר על הספיריט של רייכמן, אז אני חושב על זה שבשנת 2000 הגענו לכאן, סטודנטים צעירים, וקצת חוצפנים. וחלק מהעניין היה להקים מפלגה בישראל וגם לשנורר כסף. הגענו לשבתאי, שעבד בזמנו אצל יוסי. מבחינתי, ואני כבר אומר את זה, כל מישהו, בתור רב סרן, כל מישהו ככה בדרגה למעלה, זה מישהו שאתה משתהה לפני שאתה בכלל מדבר איתו. מבחינתי זה אנשים שהם כאלה. ונכנסנו לשבתאי וסיפרנו לו שאנחנו רוצים לשנות את המדינה. והאיש הזה, ראש המוסד, לקח לו בערך 20 שניות לחבק אותנו, לאמץ אותנו, ולתת לנו כל מה שרק רצינו בשביל לשנות את המדינה. לשנות בבחירות האלה לא הצלחנו, אבל אנחנו חבר'ה רציניים שממשיכים לשנות את המדינה עד היום. פגישה אחרת שעשיתי מיד שנכנסתי לתפקיד הייתה איתך, בועז. בועז ישר שלף מהתיק את הדוח של המכון למדיניות נגד הטרור, ובו היו את כל התרחישים וההשפעה על העורף הישראלי. ככה שלמתח הזה, המתח השני של האיראנים, זה שהיה בראשון לאוקטובר, התכוננו מהיום הראשון לתפקיד. ברמה האסטרטגית הבנו שאנחנו, העיריות, לבד במערכה. למדינת ישראל אין את היכולת להגן על העורף בתרחיש סביר של התקפה משולבת. מיד הקמנו וחיזקנו את המערך של יחידות הסער שלנו. הבאנו את יחידות החילוץ העירוניות. הקמנו סיירת אופנועים בהרצליה, אופנועי ביטחון, 13 במספר. הקמנו מערך תמיכה מוקדי בכל רובע. הקשבנו לבועז, ואני מקווה שהיום הזה לא יגיע, וקנינו גנרטורים לכל רובע. אצלנו אין יהיה בסדר. ככה לימדת אותי, פרופסור רייכמן. הגענו להתקפה של הראשון לאוקטובר לאחר תרגיל עירוני רחב וכיף, הראשון במדינה, ביחד עם הפיקוד. אחרי אין ספור הערכות מצב ותרגולות, הכי מוכנים שאפשר. מתוך כ-200 טילים שנורו לישראל, מרביתם הגדול שוגר לאזור המרכז. היה לנו המון מזל. בסך הכל נפלו בעיר כ-12 שברים וטילים. אבל ביניהם טיל אחד. טיל שנפל ממש פה קרוב. מטרים ספורים, ממש מטרים ספורים מאזור הבלוני גז של הבניין. למזלנו לא התפוצץ. זה כן גרר פינוי של כל הרחוב, של מאות אנשים, להרבה מאוד שעות, עד שעבודת החבלנים הסתיימה. אני יכול להגיד בשמי ובשם ראשי עיר אחרים, מימין, משמאל במפה הפוליטית. לא באירוע הזה ולא בשום אירוע בשנה האחרונה. אף לא גורם אחד מממשלת ישראל הרים אלינו טלפון. שאל אותנו אם הכל בסדר. האם אפשר לעזור, או אפילו סתם לקפוץ לקפה בבוקר. קהל נכבד, מחר מדינת ישראל תציין שנה למורות השיבה. 7 באוקטובר. האירוע הביטחוני הקשה ביותר שחוותה המדינה מאז הקמתה. אנחנו כבר שנה במלחמה, שלצערנו רחוקה מלהסתיים. אנחנו נמצאים באיומים קשים מכל הגזרות, הן מבחוץ והן מבפנים. באשר אלינו, למשרתים ולמילואימניקים, צ'רצ'יל אמר, מעולם לא חוו רבים כל כך, הרבה למעטים כל כך. בתזכיר הוראת השעה שהוגש על ידי ממשלת ישראל נכתב כי הרקע הימשכות הלחימה בימים אלה ולנוכח המשימות המבצעיות הרבות שמוטלות על כתפי צה"ל כתוצאה מלחימה במספר זירות. שלמול זה היקף גבוה מאוד של חללים ונפגעים כתוצאה מהלחימה. צה"ל עודנו זקוק לכוח אדם בהיקפים משמעותיים. במקביל לתזכיר הזה המשיך ראש הממשלה לקדם הצעת חוק לפטור גיוס חרדים מגיוס. הצעת החוק הזאת לא הייתה שוויונית כבר בשנת 2022. היא בטוח לא קשורה למציאות חיינו ב-2024. קידום הצעה זו בהתעלם ממצב המלחמה ומצורכי הביטחון של ישראל, רק תעמיק את היעדר השוויון בנטל ותקרע מבפנים את החברה הישראלית. כמי ששירת במילואים מעל 70 יום, בעבר רבה. בכל התקופה הזאת הרגשנו, אנשי הסדיר והמילואימניקים כעם אחד. היינו מאוחדים ונחושים, ימין, שמאל, דתיים, חילוניים, יהודים, דרוזים, מוסלמים, נלחמנו ביחד עם מטרה ברורה. אך בחוץ המשכנו לראות שהפוליטיקה הישנה ממשיכה לכתב בינינו. אני רואה את חברותיי ואת חבריי ממשיכים לשאת בנטל במלחמה. נקראים שוב ושוב לעזוב את הבית, את הילדים,
את העבודה ולתת כתף למדינה, כאשר ברגעים אלה היחידה הצבאית שלי נמצאת עמוק בתוך עזה. אני יכול להגיד לכם שהסיבה היחידה שמיכל אשתי מאושרת מזה שאני ראש עיר, זה רק זה. הציפייה שאותו מיעוט שמסכן את חייו 3 שנים בשירות צבאי, ימשיך לסכן את חייו במילואים עד גיל 45, ובמקביל יסכן גם את פרנסתו וחיי משפחתו, ציפייה זו אינה מקובלת ולא יכולה עוד להחזיק מעמד. כערביסט בעולם העסקי, עבדתי עם מדינות ערב מעל 20 שנה. אני בקשר עם חבריי, בכירים בעולם העסקי הערבי, שייחים, סונים, חברים טובים. בנוסף, אני נפגש עם למעלה מ-70 שגרירים שכאן גרים בעיר. קשה לי להסביר להם מה קורה במדינת ישראל. בחצי שנה האחרונה, הטלפון כמעט לא התקשר, ואני כבר לא מדבר על כל מיני לייקים שאתה מעלה משהו בכל מקום. התעלמות מוחלטת. אבל בחיסול של נסראללה, משהו השתנה. פתאום טלפונים מגיעים, ופתאום כל העולם הסוני והשגרירים איתנו. אבל עם זה מגיעות השאלות. מה השלב הבא? לאן אתם הולכים? מה האנד גיים שלכם? ולנו אין תשובות. בתמימותנו חשבנו שהממשלה תעסוק ביעדי המלחמה, בשחרור חטופים, במתן עזרה נפשית לחיילים מפוסט-טראומה, בסיוע ודאגה לאלפי המשפחות המפונות, בריפוי השסע בעם. אך לצערנו לא כך הדבר. העיריות נמצאות בחזית הטיפול והאחריות על התושבים. אנחנו מותחים עד הקצה את היכולת שלנו. אך הממשלה ממשיכה גם בימים אלה לפעול להחליש את העיריות. ובקצרה, ניסיון לחוקק את חוק הרבנים, חוק הארנונה, או את עושק הארנונה. או אי דחיית חוק המטרו, דרך אגב לכולכם העלו את הארנונה במרכז בשביל חוק המטרו, אבל המטרו יהיה מוכן איפשהו ב-2040. העיריות שעובדות ללא שחיתות ומקבלות עוד עיזים שאנחנו נקבל בקרוב בחוק ההסדרים. כל אלה פוגעים בחוסן הלאומי ובאיכות החיים שלנו. רק בשבוע שעבר דירוג האשראי ירד ב2 דרגות נוספות. המשמעות למשק, לעיריות, להשקעות ולסיכויי הצמיחה היא פשוט הרסנית וגורמת לנו כעירייה שמכינה עכשיו את התקציב של 25 לאי ודאות וחששות רבים. בהיעדר אסטרטגיה שפועלת לטובת העם, חלה אלינו הרשויות המקומיות החובה לקחת את המושכות ליד. במלחמת חרבות ברזל ראינו איך הרשות המקומית הן אלה שמתפקדות כראוי ופעלו בנחישות ומקצועיות אל מול כל האתגרים והקשיים. אנחנו בעיריית הרצליה לוקחים אחריות על כלל מערך החיים של התושבים והתושבות ומבצעים שורה גדולה של מהלכים לשמר את שגרת החיים במלחמה. אבל לא נוכל להמשיך לעשות את זה אם יפגעו בהכנסות שלנו בשל צעדי הממשלה. אני רוצה לייחל לשובם של החטופות והחטופים. בערב החג הלכנו למשפחת שם טוב הביתה, וגילינו את העוצמות שלהם, אבל גם הבנו את החשיבות של כל אחד ואחת מכם להגיע, להשפיע, מי שגר בהרצליה לבוא לכיכר רוקדים בכל יום חמישי. זה חשוב להם וזה חשוב לנו. קהל נכבד, מדינת ישראל נמצאת בצומת דרכים קריטית. אנחנו מחנכים את ילדינו לפעול למען הזולת, להילחם על היקר לנו, על המדינה, על היותה מושתתת על יסוד החירות. בהתאם לכך, אני אומר ומבקש מכם להמשיך לפעול, להאמין שעוד יום יבוא, והחזון של מורי ורבי, פרופסור אוריאל רייכמן, לחברת מופת, יתקיים. תודה רבה.